אני רק רוצה לקרוא לכם דבר שכתב אותו גרשום שלום, ובזה ייפתח הדיון עם שלום רצבי. הוא כתב כך, כשקמה המדינה, אמר שאנחנו נשלם מחיר יקר בעד זה. שני מאורעות כבדים, השואה והתחייה שפקדו את העם, זה אחר זה, הם יותר ממה שעם מסוגל לשאת. לשאת על עצמו ולא להיות לו לפגם. נהיה צפויים לירידה רוחנית ומוסרית של העם היהודי. אם יש גוף חולה ויש פצע באחד האיברים, כל אדם זורם לאותו עבר פגוע. אצלנו כל הכישרונות כולם זורמים לענייני הביטחון, וזאת אחת הסיבות לירידה הרוחנית שמצפה לנו. שלום רצבי. ערב טוב. לפני שאני אתחיל, חשוב לי להעיר הערה בקשר להרצאה של אסף ענברי, שהוא הציג את ברדיצ'בסקי, אחד העם וכולם, כנגד גרשום שלום. למעשה מה שנטען פה, הוא שבעצם גרשון שלום והציונות שלו היא לא מיוחדת לגרשון שלום, זה בעצם פועל יוצא של האופציה שהתרבות הגרמנית הציעה לו. גרשום שלום היה גרשום שלום בזכות עצמו בחגר הקבלה, אבל הציונות שלו היא הייתה הציונות של אותם אנשי מרכז אירופה בברית שלום, אותם מינים ואותם מקורות, וזה מה שאני אנסה להראות כאן במסגרת ההרצאה שלי. מה הייתה נקודת המוצא שלי? הייתה מאוד פשוטה, אני קורא אצל רוטנשטרייך, ורוטנשטרייך במאמר שהוא כתב ל-30 יום לפטירתו של גרשום שלום, ושם הוא מחליט החלטה מאוד מוזרה, הוא קובע קביעה לדעתי מאוד מוזרה, וגם יש לי הסבר מה משמעות הקביעה הזאת, שגרשום שלום, גם בתקופת ברית שלום, הפליג מעבר לנוסחאות האחד העמיות של ברית שלום. מה זאת אומרת? הוא אומר, הנוסחאות, כמו שכולכם יודעים, הנוסחאות של ברית שלום היו, שהמפעל הציוני הוא בעצם הקמת בית רוחני, מרכז רוחני לארץ ישראל. המטרה של הציונות היא לא מטרה פוליטית, אלא המטרה של הציונות היא מטרה של תחיית היהדות או הפיכתה לרלוונטית לאדם המודרני, ושלילת מדינת הלאום היהודית. עכשיו, בא רוטנשטרייך, ועל סמך שלושה מקורות, מקור אחד זה רעיון עם מוקי צור ב-1974, שהוא מנתח את הרעיון הזה כמו שנתן רוטנשטרייך יודע לנתח, והוא מראה שבעצם הוא הפליג מהנוסחה הזאת, תכף אני אגיד למה. נוסף לזה, הוא לוקח הרצאה אחרת של גרשום שלום שנאמרה ב-1967 בציריך, אחרי מלחמת ששת הימים, שבה גרשום שלום אומר את המילים האלה, ואני אקריא לכם אותם, אנו זקוקים לתנאים חיצוניים שיש להיאבק עליהם במישור הפוליטי כדי לקבוע את גורל עמנו הפנימי. דרך אגב, המישור הפוליטי זה העמדה ההרצליאנית, המישור הפנימי, הגורל עמנו הפנימי, זו בעצם הנוסחה האחד העמית, ולא אנחנו בלבד אחראים. עכשיו, ברעיון עם מוקי צור, הוא אמר עוד דבר, הוא אמר, אני הייתי אחד העמי, אבל הייתי יותר דתי מאחד העם, נכון? אתה זוכר? הייתי הרבה יותר דתי מאחד העם. ויש עוד מקום אחד שגרשום שלום מתייחס, וגם עליו רוטנשטרייך בנה את זה, וההתייחסות הזו היא במכתב לעיתון הארץ, שבמכתב לעיתון הארץ מישהו תקף את ברית שלום, ואז גרשום שלום עונה שההתקפה הזו לא מוצדקת, ואז הוא אומר, אני, הוא מוסיף אחרי שהוא מדבר את זה, אני בעצם גאה שהייתי חבר בברית שלום, אף על פי שהמדיניות שלהם הייתה אולי מוטעת, ההומניות שלהם לא הייתה מוטעת. על סמך כל אלה בא רוטנשטרייך ואומר, בעצם גם בתקופת ברית שלום, גרשום שלום, זה איזה מין לשון נופל ללשון, גרשום שלום מפליג מעבר לנוסחאות של ברית שלום, והוא ראה את ההכרח במאבק פוליטי, מאבק מדיני, ולכן הוא באיזשהו מקום עומד בין אנשי ברית שלום לבין האחרים. עכשיו, מה שאני טוען ומה שאני רוצה לטעון, שגרשום שלום עד 37, שפעם ראשונה הוא חותם על כרוז נגד הטרור,
עד 37, ובעצם ציוני, אותה ציונות של כל החוג של מרכז אירופה בציוני גרמניה, זאת אומרת ציונות פוליטית, כי פה בקשר לאסף, התפיסה שלהם הייתה, יש מאמר מאוד מפורסם של ברגמן, שהוא נקרא ציונות המערב וציונות המזרח, וזה בדיוק ההבחנה שהוא עושה, ציונות המזרח ברחה מהגטו ומהשטטל, לעומת ציונות המערב חזרה ליהדות כי את גטו ופיכטה היה להם, מה שלא היה ביהדות מזרח אירופה, לכן הם באו מפיכטה אל היהדות, ולעומת זאת מזרח אירופה באו מהשטטל לעיר הגרמנית ולעיר האירופאית, וזה ההבדלים, והוא מפתח במאמר הזה, הוא מפתח בדיוק איך זה בא לידי ביטוי בתנועת העבודה וכן הלאה והלאה. אוקיי, עכשיו איך אני אשחזר את זה? אני אשחזר את הטענה שלי בשתי דרכים. דרך ראשונה אני אשחזר את הציונות של מי שגדל במרחב התרבות הגרמני, ומה האופציות שהיא מציעה לו בעצם כציוני, אותו מרחב תרבות, כי הרי בסך הכל כמה שאדם יהיה גאון ומבריק, התרבות היא זו שמציעה לו את הכלים שבאמצעותם הוא יכול לעצב את העולם שלו, ואין לו מעבר לזה שום דבר. והנקודה השנייה היא תהיה מקרה בוחן, אחרי שאני אשחזר את הציונות שלו, מה הייתה יכולה להיות הציונות בגרמניה באותה תקופה, אני אבדוק את כמה מאמרים מתקופת ברית שלום, ואני אראה לכם שזה בדיוק אותו ברית שלום, כמו אחד העם וכמו כולם. אז קודם כל נתחיל בציונות שלו. הנוסחה המפורסמת שגרשום שלו מפיץ אותה וכולם חוזרים עליה, זה שהציונות שלנו, כשהוא אומר שלנו, הוא אומר לא רק שלא ציוני גרמניה הוא מדבר, הייתה מרד בהונאה העצמית של ההורים. אלה המילים, בהונאה העצמית של ההורים. כדי להבין מה פירוש מרד בהונאה העצמית של ההורים, כדאי להזדקק למושג מאוד מעניין שטבע אותו בלומנפלד, והמונח הזה בא להסביר מה היה המיוחד לבני הדור השני של ציוני גרמניה. והוא מגדיר אותם פוסט-אמנציפיונים. עכשיו, לכאורה פוסט-אמנציפיונים, אני יכול להסביר את זה בצורה מאוד פשוטה, לגבי ההורים שלהם, שהם גדלו בתקופה שלפני איחוד גרמניה, לפני ביסמרק, להיות גרמני זה היה איזה מין משימה שהאמנציפציה תשיג להם. מגיע הדור השני שהוא כבר אחרי ביסמרק, האמנציפציה בשבילו היא ברורה, מקובלת מאליו, ולכן הוא לא מקבל את זה. זו התפיסה השגורה לדור השני, הדור הפוסט-אמנציפיוני. אני רוצה להציע תפיסה אחרת לגמרי. הדור הפוסט-אמנציפיוני זה אומר, הוא בא לעשות פער, לציין את החיץ התרבותי-פוליטי בין דור ההורים לבין דור הבנים. דור ההורים שהעולם שלהם מוצב עד שנות ה-80 פחות או יותר, עד 1700, נניח, עד איחוד גרמניה נלך, כן? הם בעצם עוצבו על ברכי התרבות הפוליטית הליברלית-בורגנית. בתרבות הזאת, זו תרבות שבנויה בעצם בעיקרו של דבר, בייחוד היהודים, כי יהודי היה חייב להיות ליברלי בכל מקרה, או סוציאליסט יותר מאוחר. במקרה של תרבות ליברלית בורגנית, מה זה אומר? זה אומר דבר מאוד פשוט, המדינה היא תוצר של הליך רציונלי של אנשים, כלומר, הנתון הטבעי זה האדם היחיד, המדינה והחברה הם דבר רציונלי שנעשה על ידי האמנה חברתית, ולכן המטרה שלהם לשרת את הפרט. יתר על כן, העיקרון של המדינה הליברלית אומר, אני עושה הפרדת רשויות, שמה זה אומר הפרדת הרשויות? יש רשות המדינה, רשות הפרט ורשות החברה, ואסור לרשות להתערב ברשות. מכאן באה הנוסחה הגרמנית המפורשת, יהודי בן דת משה, הדת זה ענייני הפרטי, החברה והאומה זה לא ענייני, הדת זה ענייני הפרטי, לכן אני יהודי בן דת משה, צרפתי בן דת משה וכן הלאה והלאה. כל זה היה טוב עד שנות ה-80, שנות ה-80 התרבות שמשתלטת על גרמניה זו אותה התרבות שנקראת לאומיות הפולקי שמשתלטת או תיאוריות אורגנית התפתחותיות או לחלופין מה שנקרא הרומנטיקה המאוחרת. שם הסיפור כבר אחר לגמרי. כאשר אני מגיע לסיפור הזה התיאוריה אומרת שהעם קודם ליחיד כמו שנחיל הנמלים קודם לנמלה והדבורה והקן קודם לדבורה גם העם קודם, העם הוא נתח מהטבע, העם הוא מין ומהטבע, היחיד ופרט, התכונות של היחיד נגזרות מהשייכות והמהזיקה שלו לעם, כמו שתפקיד של כל נמלה או כל דבורה נגזר מהמיקום שלהם בתוך כן הנמלים הזה. מה אומרת התיאוריה הזו? היא אומרת דבר מאוד פשוט, שהתכונות של האדם, האדם השלם זה האדם שמצוי בזיקה אל העם שלו, כי בלי זיקה אל העם הוא איבד את הקשר האורגני אליו. היא אומרת עוד דבר, היא אומרת שכל עם יש לו בית גידול, יש לו פאונה שלו שבפאונה הזו הוא חי, והיא אומרת עוד דבר, שהערכים של העם בתור ערכים שנובעים מרוח העם ולא ערכים רציונליים, הם בעצם ערכים מוחלטים. אלה הם שלושה עקרונות שלהם, ואת העקרונות האלה, הדור שאנחנו מדברים עליהם,
גרשום שלום, ארן סימון, ולטר בנימין וכולם, הם בעצם גרמנים, יותר גרמנים, כי מי שמעיין ביומני הנאורים של, של גרשום שלום, הוא היה, ועושה את זה מרינה, הוא מאורו מעין כמוהו בכל כוכבי התרבות הנוכחית בגרמניה. המשמעות של זה שהוא הפנים את הגרמניות כמו כל חבריו. כאשר אתה מפנים אידיאולוגיה כזאת, מה אומרת לך האידיאולוגיה הזאת? היא אומרת לך, בעצם אתה חייב להיות יהודי, אתה לא יכול להיות גרמני. כי הדם שלך זה לא הדם הגרמני, המולדת שלך זה לא המולדת היהודית, ולכן הוא חייב, אם הוא רוצה או לא רוצה, הוא חייב לחזור להיות. כלומר, בדרך של פרדוקס, ככל שאתה נעשה יותר גרמני בתקופה הזו, הגרמנות הזו, מה היא עושה? היא מחזירה אותך בעצם אל היהדות. עכשיו, דרך אגב, מה שמעניין, כשאני אומר שהיא מחזירה אותך ליהדות, ההונאה העצמית היא תובן ועוד שני דברים יובנו. מה זה ההונאה העצמית? ההונאה העצמית זה של אותם הורים שהאמינו שהייתה סימביוזה, כולם מוכר המושג המפורסם, סימביוזה יהודית גרמנית, גרשום שלום דחה את הסימביוזה הזו. עכשיו, הוא דחה אותה לכאורה בספרים שלו, גם בלומנפלד דרך אגב, גם בזיכרונות של בלומנפלד, אותם נימוקים שגרשום שלום הביא שהוא דחה אותם. למה הוא דוחה אותם? אומר מעולם, להוריו אומר, מעולם לא ראיתי בבית מבקר לא יהודי ביקור אינטימי. אבל אני אומר יותר מזה, גם אם מבקר היה בבית יהודי, גרמני, ברגע שאני מקבל את תורת הפולקיש, מה היא אומרת לי תורת הפולקיש? תורת הפולקיש אומרת לי מראש שיש בין היהדות לבין הגרמנות חיץ שאתה לא יכול לגבור אליהם, והמקום שלך איפה הוא? המקום ביהדות. זה בדיוק אותה סיטואציה שאותה תיאר בובר את המצב של היהודי המודרני כיהודי חצוי. מה זה יהודי חצוי? היהודי הזה שסוי בין שני דברים. מצד אחד תרבות הסביבה, זה התרבות הגרמנית, פיכטה, גתה, ארדר, שלינג ואחרים. מצד שני אדם ששם הדיספוזיציות, הנטיות הנפשיות והכורח, אלה ביהדות. אדם כזה הוא אדם שסוי. מה הדרך להתרפא מזה? הדרך היא להתקשר לנכסי הרוח של האומה, כי בנכסי הרוח של האומה אני בעצם מתקן את אותה תרבות שהיא בעצם מופתה לי. זה בעצם החזרה לתרבות. דרך אגב, זה מאוד מעניין, סתם ככה סטייה קטנה, מקס ברוד שהוא בא מאותה תרבות, כשהוא בא להגדיר מה זה יהדות, הוא מספר, הוא לימדו אותו איזה דף תלמוד, ואני מניח שלימדו אותו דף תלמוד, הוא לא הבין הרבה מהתלמוד הזה, והוא בטח לא ידע תלמוד, אבל הוא כל כך התפעל, אומר, עכשיו אני יודע איך אני חושב, כי זה בעצם נובע מהאדם שלי אותה חשיבה. רק שתבינו מה היה, איך הם תפסו את החשיבה שלהם. עכשיו, כאשר אני מגיע לתפיסה הזאת, זה אומר דבר מאוד מאוד פשוט. זה אומר שההחלטה של גרשום שלום, כמו ההחלטה של כל ציוני גרמניה, בניגוד למזרח אירופה, ההחלטה שלהם, והוא מדגיש את זה, הייתה החלטה אישית ומוסרית. מה זאת אומרת החלטה אישית ומוסרית? מדובר פה בעצם על החלטה של היחיד שרוצה להיות בריא. היחיד מרגיש, על רקע התרבות הפוליטית שתיארתי לכם, היחיד מרגיש את עצמו מעין סכיזופרן, הוא מרגיש את עצמו כחצוי. הציונות שלו היא תהיה פעולה של הצלה לשם עצמו, כלומר זו החלטה אישית מוסרית שלו שהיא נוגעת לאישיות שלו, ומה המשמעות שלה? המשמעות התחברות לרוח האומה, על ידי הכרת רוח האומה. עכשיו, ופה עוד נקודה שנוכל להבין בגרשום שלום, שלכאורה הוביל אותו לחקר הקבלה, אבל מאפיינת את כל החוג שלנו. והדבר הזה דבר מאוד פשוט, ואני נוגע פה לאמירה של שלום, שהוא אמר את זה גם כן ברעיון איתך נדמה לי, שבשבילי להיות ציוני ולהיות יהודי זה אותו דבר. אין הבדל ביניהם בין להיות ציוני לבין להיות יהודי, אין דבר. ואכן זה הגיוני. אם אני אומר שמה זו הציונות בעצם, הציונות זה לא אקט פוליטי, זה לא הצטרפות למפלגה, זה לא הליכה לתנועה, אלא הציונות היא בעצם שיקום אותה זיקה לעם על ידי יחס מחייב ויחס מעמיק למסורת ולהתגלמות היהודית, זו הציונות, אז בעצם זו היהדות, כי היהדות ההיסטורית לאורכיה זה יהדות מסורתית ולא יהדות אחרת, זה מה שיש לי, רק דרך זה אני יכול להתקשר. מפה עוד שתי תופעות מובנות אצל גרשום שלום. התופעה הראשונה היא השתקעות ביהדות. מרגע ששלום הכריע בעד יהדות, מאז הוא מתמסר ללימודי יהדות, עד כדי כך שהוא מצטרף לאגודת ישראל כדי ללמוד תקופה מסוימת. ואם כל זה לא די, עוד דבר אחד אנחנו יכולים להבין מפה, זה היחס לשפה העברית. גרשום שלום, הרי כולכם מכירים את הוויכוח, מה יכול ליצור יצירתיות או רצף בספרות העברית אם מדובר על משבר. לברדיצ'בסקי ובעלי התורות הויטליות הייתה תשובה מאוד פשוטה. השפה היא בעצם הכלי הכי אינטימי והכי ספונטני של האומה,
היות והיא ספונטנית, היא כלי ספונטני ואינטימי של האומה, כל יצירה שתיצור בצורה ספונטנית בשפה העברית, היא תהיה עברית. ולכן גרשום שלום מעניק חשיבות רבה יותר מכל מקום לעברית, כלומר גם החשיבות לעברית, גם ההשתקעות ביהדות, הם כולם נובעים, מאיפה הם נובעים? נובעים מאותה תפיסה, אותה תפיסת הפולקי שהביאה אותו. עכשיו ותזכרו, זה לא דברים של מה שבכך. כי למעשה תפיסת הפולקי שהיא לא באה לענות על בעיה של לאום במובן של עם, אלא היא באה לענות על בעיית הניכור של היחיד. הרומנטיקה המאוחרת באה לענות על בעיה אוניברסלית, הבעיה של הניכור של היחיד בטכנולוגיה, בעיר המודרנית, בחברה המודרנית, ותורת הפולקי שהציעה לו פתרון על ידי התקשרות לרוח האומה. היהודי הגרמני שהוא חי באותה תרבות כמו הגרמני נזקק לזה יותר מכל אחד אחר מסיבה פשוטה, כי הוא חי בניכור כפול. הוא חי גם בניכור כאדם והוא חי גם בניכור כיהודי, ומכאן מה הפתרון היחיד שלו? זה השתרשות ביהדות. פה אני יכול לסכם את התקופה הזו של הגיבוש של גרשום שלום, הציונות שלו, ששלושה ערכים מאפיינים אותה. הערך, או שלושה רכיבים נגיד מאפיינים את הציונות הזאת. הרכיבים האלה מאוד פשוטים. הרכיב הראשון זה אותו מרד בהונאה העצמית. מרד בהונאה העצמית, הפירוש שלו מרד בבורגנות, בליברליזם הבורגני, הוא מורד בליברליזם הבורגני, שזה מה שהוא הכיר אצל ההורים שלו. נקודה שנייה, זה יחס עמוק ומחייב לכל המסורת היהודית, לא למסורת היהודית במובן מסורת, אלא לכל הגילומים ההיסטוריים של המסורת היהודית, מסיבה פשוטה. רק דרכם אני יכול להגיע ליהדות, ורק דרכם אני יכול, לא לעם היהודי שהוא לא כל כך מטריד אותי בשלב זה, אלא לתקן את עצמי כיחיד על ידי הקשר לעם היהודי. ונקודה שלישית, והנקודה החשובה, זה נקודה של האידיאליזציה של ערכים, העלאת הערכים, הפיכת הערכים לערכים מוחלטים, שעיבוד המציאות לערכים האלה, קביעת המעשה הפוליטי לפי הערכים מוחלטים. עכשיו אם תזכרו, כל הערכים האלה בצורה זו או אחרת, הם בעצם, כל הרכיבים האלה משותפים גם לאחד העם. ופה אני עובר לגרשום שלום, אני גמרתי עם גרשום שלום הצעיר שנעשה ציוני, ואיך הוא נעשה ציוני? כמו כל יהודי, כמו גרשום, כמו ארן סימון, כמו ולטר בנימין שהכיר ביהדות מבחינה זו באותה צורה, כמו מקס ברוד, כמו קפקא, כמו ולץ' וכולם, זה בדיוק היה המסלול שלהם וזו הייתה הציונות שלהם. הכרת יהדות, כי הם ידעו שייכים ליהדות, לא מכירים את היהדות. בלי הכרת יהדות והפנמת יהדות, אין יהדות. עכשיו מה קורה לו כשהוא מגיע לארץ ישראל? ציונות היא יהדות, סיכמנו. עכשיו כאשר אני מגיע לארץ, מה קורה בארץ? בארץ הם מגיעים לארץ ויש כמובן אותה ציונות מזרחית, הציונות המדינית, ויש את הציונות הפוליטית. מכל מה שתיארתי לכם עד עכשיו, ברור שאת גרשום שלום, הציונות הפוליטית, כמו שהוא מעיד, מעולם לא משכה אותו ולא דיברה אליו. יותר מזה אני אגיד, שלמעשה הציונות של שלום, כמו שתיארתי אותה, היא הייתה ציונות כמעט אחד העמית, בלי אחד העם בכלל, הוא לא היה זקוק לציונות שלו לאחד העם. להפך. היא הייתה שונה מאחד העם בשתי נקודות כמו שאמרנו, היא הייתה שונה בהיבט הדתי והיא הייתה שונה בהיבט הסוציאלי, במאמרי המערכת של ברית שלום, אחד העם ואנחנו, אנחנו שונים בשני דברים מאחד העם, בדתיות שלנו, ואחד העם היה יותר מדי בעל ביתי, בלשון ימינו יותר מדי בורגני הוא היה. על הברור, ברור שאדם כזה, הסיסמאות של הציונות המדינית, נורמליות, שיבה להיסטוריה, ככל הגויים, הוא לא זיהה בהם משהו אחר יותר מאשר שאיפה להתבוללות, ואו במטבע שבובר טבע באותה תקופה, התבוללות קולקטיבית. עכשיו בואו נראה מה קרה בהצטרפות לברית שלום, ומה הוא עשה בברית שלום, וכל מה שאני עכשיו עשיתי בדרך של שחזור, אתם תראו איך שזה עובד כשהוא מגיע לארץ, זה בדיוק מה שהוא עושה כשהוא מגיע לארץ. אז דבר ראשון, מה קורה בהצטרפות לברית שלום, גם לו וגם לחבריו? בשנות ה-20 מתחילה לי, קוראים כמה דברים, גרשום שלום, כל מה שאני אומר לגרשום שלום בהערה מוסגרת, נכון לגבי חבריו, אנשי החוג המרכז אירופאי בברית שלום. הוא מגלה פער אדיר בין הציונות התרבותית דתית שלו, לבין הציונות של היישוב, ולבין הציונות המדינית. הוא מגלה את הפער העצום, והביטוי של הפער העצום הזה, הוא אז מתגבש את התנועה הרוויזיוניסטית. וכשהיא מתגבשת התנועה הרוויזיוניסטית, היא לא סתם מתגבשת, היא מתגבשת עם תעמולה של ז'בוטינסקי שהיא עושה שני דברים. מצד אחד שתי גדות לירדן, מצד שני אם יש את התעמולה אפוקליפטית מה עומד לקרוא באירופה. זה בדיוק התפיסה המשיחית. אפוקליפסה, העם היהודי
עומד לעבור אפוקליפסה, לכן מה צריכים? צריכים את כל חזון יהודה להגשים, והתנועה הסוציאליסטית באמת, סליחה, הרוויזיוניסטית, באמת עולה ופורחת בתקופה הזו. אבל עוד דבר אחד, דרך אגב, אז יש את השירים של אורי צבי גרינברג, אז יש גם את יאיר שטרן מופיע, אבל עוד דבר אחד קורה בתקופה הזאת. כשהתנועה הרוויזיוניסטית פורחת בשנות ה-20, האנשים שאנחנו מדברים עליהם, זה לא אנשים שהם חיו בשוליים, זה אנשים שחיו במרכז אירופה. אחד מהחברים הבולטים זה ולטר בנימין, והם מעורים טוב טוב במה שקורה באירופה. ולהם ברור דבר אחד, שאירופה הולכת לקראת פשיזם, כל המדינות במרכז אירופה הופכות אחרי השנייה נופנות לפשיזם, והם מזהים את תופעת התנועה הרוויזיוניסטית יחד עם התנועה, כתופעה זהה ומקבילה לפשיזם באירופה. ברור שמה אני חייב לעשות, אני עכשיו חייב ללכת להילחם נגד התופעה הזאת. וזה מה שהוא יוצא להילחם. עכשיו, איך הוא יוצא להילחם לזה? הוא יוצא להביע את העמדות שלו, אבל יש לו בעיה. העמדות שלו מנוגדות ליישוב. היישוב ברובו וגם הציונות קיבלו עמדות אחרות. הוא חייב לחפש מקור לגיטימציה. איפה יש לו מקור לגיטימציה? רק עכשיו הוא יבוא ויזדקק לאחד העם. כי ביישוב בארץ ישראל אחד העם יכול להעניק לו לגיטימציה. כלומר בעצם מלכתחילה הציונות שלו הובילה לשלילת המדינה, מדינת הלאום, הקמת מרכז רוחני, להגדיר את הציונים במושגים תרבותיים דתיים ולא במושגים פוליטיים, זה היה מובנה בציונות שלו. כשהוא מגיע לארץ ישראל והוא חייב להיאבק ולהציע רוויזיה לציונית, לציונות, אז הוא חייב לחפש מקור לגיטימציה, ומקור הלגיטימציה הוא מוצא אותו באחד העם. עכשיו, וכדי, וזה אני אמחיש, לא יודע כמה זמן יש לי דרך אגב? 3 דקות. זה לא פייר. אחרי ההרצאה כזו ארוכה, לא פייר. לא, מה אפשר לעשות? אז אני, אוקיי, אוקיי, זה לא צדק. לא צדק, לא צדק. אני תקע את הצעק מוברנר, בזכות הצעקה. זה בסדר. טוב, אז אני אעשה בקצרה. גרשום שלום, אני אעשה זה ממש בקצרה. גרשום שלום, מי שיעיין בכל הפעילות שלו בשנות ברית שלום, הוא נוגע בשלושה נושאים, שלושה נושאים מטרידים אותו. נושא ראשון זה הפנים המוסריות של היהדות, של הציונות. עכשיו, כבר ב-1926, הכרוז הראשון הפוליטי שהוא חותם, מדבר בעצם איך הפנים המוסריות של היהדות, בעקבות הדרישה של ז'בוטינסקי לגדודים עבריים, איך הפנים האלה של המוסר היהודי נהרסים. אבל יותר מזה, אחרי המאורעות ב-1929, הוא כותב מכתב לבובר, והוא כותב במכתב לבובר, השאלה הערבית היא לא כל כך מטרידה אותי, אותה, הוא מדבר בלשון רבים, אותנו את אנשי ברית שלום. מה שאותי מטריד, זה הפיזיוגנומיה של היהודי, הדיוקן המוסרי של הציונות. עכשיו זה חשוב מאוד, כי כשהוא אומר ציונות, מה זה ציונות? ציונות זה גם יהדות, כי הציונות מבחינתו היא ביטוי מודרני של היהדות, כמו שהחסידות היא ביטוי מסוים של היהדות, וההשכלה היא ביטוי מסוים של היהדות. כלומר, זה החשש הראשון שלו, חשש אחד העם מובהק, הוא גם מזכיר פה את הצהרת בלפור, שהציונות קיבלה את הצהרת בלפור, במקום לקבל הצהרה מהערבים וכן הלאה והלאה. כלומר, אני רואה פה את ההיבט הראשוני מוסרי אחד העמי, אבל מובנה בתפיסת האידאוליזציה של הערכים של אנשי גרמניה. בואו ניגש לנושא השני. הנושא השני, הגדרת הציונות. הוא טוען שצריכים להגדיר את הציונות במונחים תרבותיים, דתיים ולא במונחים פוליטיים, וזה בא לידי ביטוי בקונגרס ה-17, בקונגרס שנקרא אנדזיל, המטרה הסופית. מה קורה בקונגרס הזה? ז'בוטינסקי אונס את הציונות להכריז על המטרה הסופית של הציונות, פתרון שאלת היהודים בארץ ישראל, שתי גדות לירדן כמובן, כל מה שאתם רוצים, המזרחים מצטרפים אליו, אבל ההצעה הזו היא לא מתקבלת. למה היא לא מתקבלת? כי אפילו אוסישקין מבין מה הסכנות שתמונות בהצהרת מדינה יהודית על שתי הגדות, ופתרון שאלת היהודים, ואז הקונגרס מקבל החלטה מאוד מאוד מתונה. ומצד אחד מקבל שהציונות באה לפתור את שאלת היהודים בארץ ישראל, מצד שני הוא לא מזכיר את שתי הגדות של עבר הירדן, והוא עושה עוד דבר אחד, הוא מציין עיקרון של אי השתלטות עם על עם. עכשיו אני שואל אתכם, זה נהדר. בגרשום שלום וברית שלום היו צריכים להיות מסופקים, להרגיש נוח עם זה. הנה, אי שליטה על עם על עם. במקום זה מה אני מוצא? גרשום שלום כותב עוד פעם מכתב לבובר, סליחה, לוולטר בנימין הפעם, זה מופיע בספר מברלין לירושלים. הוא כותב מכתב לוולטר בנימין, שבמכתב לוולטר בנימין, תשימו לב מה הוא אומר, ההחלטה הזו של הקונגרס ה-17 היא בעצם החלטה שכוונה נגדנו. זה מופיע מברלין לירושלים, במאמר ב-1927, בספר שפאצ'י ערך המכתב הזה מופיע.
כן. כי במכתבים זה מופיע מ-33 רק, זה מופיע בתוך המאמרים, לא כמאמר נפרד, אלא בתוך הדיאלוגים. מתי היה הקונגרס הזה? 31. נו. בירושלים נגמר בעלייה ב-25. כן, אבל הוא מזכיר את המכתב, הוא מזכיר את ההתייחסות, שמה נספח או משהו כזה, אתה זוכר את המכתב הזה? על כל, זה, הוא גם לא מופיע כמכתב שם, שם זה מופיע יותר כרצף דברים, אבל שהעורך מספר שזה מכתב. על כל פנים, מה הוא טוען שם? הוא אומר, כל ההחלטות האלה הם היו, של הקונגרס היו מכוונות נגדנו. למה הם היו מכוונות נגדנו? הוא אומר דבר מאוד פשוט. עד עכשיו, עד הקונגרס ה-17, לא הייתה שום החלטה ציונית מחייבת שבארץ ישראל צריכה להיות לקום מדינה יהודית, והמטרה של הציונות מדינה יהודית. ההחלטה היחידה שהייתה מחייבת בציונות זה ההכרה בהכרח של ארץ ישראל. גם אחד העם מכיר בהכרח של ארץ ישראל, גם הוא מכיר בהכרח של ארץ ישראל. אבל עכשיו כשאמרו שהציונות זה מדינה יהודית, כלומר ניסחו אותה במונחים פוליטיים, הלכו ואמרו בעצם שמכאן ואילך אני והחברים שלי אנחנו יותר לא ציונים. וזה מה שחרה לו בהחלטה הזאת, כלומר עוד פעם מה הוא בעצם, הוא אחד העמי בלי אחד העם. ונקודה שלישית ואחרונה זה המשיחיות. אז פה אני לא יאריך, זה כולכם מכירים את ההתנגדות למשיחיות. כבר ב-29 כמה חודשים אחרי הכותל הוא כותב לבורלה, אסור להשתמש במוטיב המשיחי, ויותר מזה הוא אומר, הציונות יותר מכל תנועה אחרת אסורה להשתמש בסמלים דתיים, מכיוון שבשפה העברית יש המון סמלים טעוני מתח מצד אחד, מצד שני השפה העברית אימצה מושגים לאומיים חילוניים, והבלם האוניברסלי של היהדות עבד להם. הפער הזה בין המושגים ובין הלשון לבין אובדן המסד הרוחני של המושגים האלה יביא את היהדות לאבדון. ואז אומר היהדות צריכה, הציונות צריכה להתרחק מכל דבר ודבר. ואז מה זה השיבה להיסטוריה? השיבה להיסטוריה זה בדיוק אותה שיבה. אם משיחיות עשויה להביא לאסון, ומשיחיות הכוונה פתרון שאלת היהודים כמו שהבינו אותה אחד העם, כאשר הוא מדבר על שיבה להיסטוריה, הוא מדבר, המשיחיות היא אסכתולוגית, המשיחיות היא גם אסכתולוגית, כלומר סוף ההיסטוריה, אבל המשיחיות היא עוד דבר אחד. היא גם מתארת תהליך אפוקליפטי, היא גם מציינת תהליך אפוקליפטי ומזה הוא חשש. לכן בהתאם לתפיסה שלו מה הוא אמר, הציונות היא תהליך בתוך ההיסטוריה, כי מה המטרה שלה? הפיכת הציונות לרלוונטית. ופה סיום, מה קרה לרוטנשטרייך, למה הוא עשה את כל זה? אז אני אשתמש בביטוי מאוד חריף, אתם מכירים את הביטוי, על דעתיו תתפוך ובראש מטיפח יטפון וגם הם יטפון, קרה כזה דבר. גרשום שלום חיפש לגיטימציה לעמדות שלו באחד העם. נתן רוטנשטרייך חיפש לאותם עמדות של מן היסוד כבר משנות ה-40, והדמות הנערץ על רוטנשטרייך היה גרשום שלום. גרשום שלום רוטנשטרייך העריץ אותו לעניות דעתי ומכל מה שעמדתי. והוא חיפש לגיטימציה אצל גרשום שלום, ומושג השיבה להיסטוריה שהוא הלביש על גרשום שלום בניתוח הזה, הוא לקוח בעצם ממקום אחר. כשגרשום שרוטנשטרייך נשאל על השיבה, על הציונות, מה הציונות, אז הוא אומר, הציונות היא סיבה להיסטוריה, ואז הוא מוסיף עוד דבר. אבל תמיד היהודים היו בהיסטוריה, הרי הדת מסורתית, דת מסורתית היא בהיסטוריה. אלא אומר, הציונות הייתה שיבה להיסטוריה, במובן של כל ממדי החיים, כולל מדינה ופוליטיקה. ואת זה הוא מכניס לשלום, כאשר הוא קורא אותו בעקבות הרעיון של כל המקורות שדיברתי איתכם. תודה רבה. בשנת 1941, קיים ברל כצנלסון דיון בזמן 200 ימי החרדה שפקדו את הארץ בעקב ההשתלטות הנאצים על סוריה, לבנון וכניסת הנאצים לצפון אפריקה. ברל כצנלסון קיים סמינר, הסמינר הזה היה סמינר לצעירים שהוא בחר אותם, הוא התקיים ברחובות, בפקולטה לחקלאות ברחובות, זה היה סמינר לנבחרים, שלפי עניות דעתי, זה היה ניסיון לבדוק יוחנן בן זכאי לנוכח החורבן. קבוצה של אנשים שהיו צריכים לגבש גרשום שלום, מה שכן ונכון, גרשום שלום אחרי 37, הכרוז האחרון שמופיע בו עם ברית שלום זה 37. בין 33 קרו כמה דברים.
דבר ראשון, ברית שלום התפרקה. דבר שני, גרמניה, נופלת גרמניה, הנאצים עולים לשלטון. הוא רואה מה קורה ליהודים באירופה, ודבר נוסף, יש תוכנית פיל, ועדת פיל, חלוקת הארץ. בעקבות כל הדברים האלה, שלום מתחיל לחשוב עכשיו, אבל לא במושגים דתיים, תרבותיים, אלא הוא עובר למושגים פוליטיים, ופה משתנה העמדה של שלום. זה מה שצריך לתקן, כאילו אמר. כן, אז זהו, זה ממש רווח לי, בגלל זה שאמרת את ההערה הזאת מפיך. ברל כצנלסון מזמין איש אחד לבוא לסמינר הזה, זה את גרשום שלום. גרשום שלום מרצה שם את ההרצאה שלו על המשיחיות, על שבתאי צבי, זה המקום איפה שברל בעצם נותן לו את המבקש ממנו לכתוב על שבתאי צבי, שזאת היא בקשה של ברל לכתוב על שבתאי צבי, וברל כתב, הרצה שם על שבתאות, אברהם בן יצחק הרצה שם על בילדונג, על השפעת הבילדונג, על, על התהוות הנאציזם. לשמחתי הרבה התגלו הפרוטוקולים של, ה, של הסמינר הזה, וכתביה של פניה ברגשטיין, המשוררת שכולנו מכירים אותה כבוא אליי פרפר נחמד, אבל היא הייתה חברה בסמינר הזה, והיא רשמה פרוטוקול, ובפרוטוקול הזה רשום על ההרצאה של זונה על בילדונג משעמם, ועל ההרצאה של שולם, כנראה שזאת הייתה ההופעה של שולם, שפשוט הדביק ויצר את אותו, אותה ראות המאוד מאוד מיוחדת, ואתם מבינים מהרצאתו של שלום רצבי כמה זה היה מסובך, הראות שבין ברל כצנלסון לבין גרשום שלום. אתם יכולים להבין אחרי כל מה שנאמר פה עד כמה הדבר הזה היה מסובך, ובזה אני רוצה לאחל לכולנו שתקום לנו חבורת אנשים שתמשיך את קו החשיבה של גרשום שלום ותרפא אותנו מכמה ממחלותינו. תודה רבה לכולם.